ג'ורג' מרשל היה הגנרל שניצח את הנאצים במלחמת העולם השנייה. הוא היה שר החוץ האמריקאי, הוא אומר, אין שום סיכוי. אין שום סיכוי. אמר לארי טרופן, אין שום סיכוי לנשיא. מה אתה מכיר במשחטו אותם בדקה? הוא היה מבין בצבא, הכי מבין בעולם. מי יותר ממך ממנו? הוא, בחוכמתו, בטקטיקה שלו, בזה, ניצח את כל הימים של הנאצים. באירופה, זה מלחמת העולם ניצח. אדם שניצח מלחמת העולם, הוא מבין. הוא אומר לארי טרומן, הם לא יצליח, אין להם סיכוי. ובא בן גוריון, בחיים שלו לא לקח אקדח, חץ וקשת לא לקח. הוא אומר, אנחנו ננצח אותם וניצח. זה לא תראה מהם. ברור, הסיפור עם אבא פגש אותו. אז זה היה אחרי מה שקוראים הפרשה, פרשה של עסק אביש. ובדיוק האבא עליו השלום היה צריך לקבל אישור שהוא דיין. ושר הדתות נפטר, ופתאום, אז הוא ראש הממשלה נהיה שר הדתות. הוא היה צריך לחתום על האישור, אז הוא קרא לרב. ושמעתי את זה באוזניים מהרב. והרב סיפר, והוא אמר, דיבר איתו כל מיני דברים, הוא תגיד לי, ומה אתה אומר על הפרשה? אז הוא אומר, אתה רוצה שאני אגיד לך מה אני חושב, או מה שכולם אומרים לך? הוא תגיד מה שאתה חושב, הוא אומר לו. מה אני אגיד לך? כשבמלחמת העצמאות, בתש"ח, הקוממיות, כשהיה ניצחון כזה גדול, אז כולם אמרו, בן גוריון ניצח, בן גוריון ניצח, כל הכבוד לבן גוריון. ובאמת זה לא בן גוריון ניצח, זה הקדוש ברוך הוא ניצח. אתה היית השליח, שליח טוב היית, אבל הוא הקדוש ברוך הוא הבטיח לנו, ורדפו מכם 500, ואפלו וכן לפניכם לחרב. הוא הבטיח לנו, והיה שארית ישראל בקרב אבים רבים, כאריה בבהמות יער, ככפיר בעדרי צאן, אשר ירבר ורמס וטרף אל מים. הוא הבטיח לנו. רק אתה הייתה שליח. רק התבלבלת, חושב שזה אתה. אז מה עשה לך הקדוש ברוך הוא? הביא לך את עסק הביש. להראות לך שזה עניין אישי שלך, אתה נכשל. כשזה עניין של עם ישראל, אתה מנצח. אז תבין, מי מנצח פה? ככה הרב אומר לו, היה שם העוזר שלו, נבון, לימים היה שר החינוך, הנשיא. אמר לו, מה, איך עשת לומר ככה לזקן? הזקן זה היה בן גוריון. אמר לו, שאלתי מה אם אתה נגיד לו, שקר. גם הרב, כי הם לא תירה מהם.